Una cosa per il mondiale, io non mi sono al fraccio dell'Argentina né del Messico, ai anni miei, mi ricordo, tu hai scelto te. E a casa, quando sono regala nulla, mi ho lasciato nella camusa, da misa la camusa, ma è un'idea che le tagliate ma la dell'Argentina, non mi sa che. אז בואו נתחיל לראות כמו שאנחנו יודעים. מרטינס, אותו מרטינס ומסי, פתחו בחוד. מסי היה בורח טיפה אחורה, אמצעים נכנס טיפה פנימה. ותמיד מסי הוא עיקר על השטח שמחוץ להרחבה, ככה בורח כל הקו הזה שמחוץ להרחבה, ככה הוא משחק. נמריה שרף את האגף הזה, ככה כל הזמן, גם בצד שני, גם בצד זה, משחק מאוד טוב של דמריה. אני חושב שזה בעייתי קצת, שהוא כל פעם צריך להסתובב לרגל השמאלית שלו, לא כל פעם, אבל הרבה פעמים צריך להסתובב לרגל השמאלית שלו כדי להעביר את הכדורים של מסי. זה עבד מעולה בהמשך, אחרי החילופים. בהתחלה זה לא ממש... ראינו, הוא נתן הרבה, באמת, על הקו הזה כל פעם מצב, חיפש למי למסור. הבעיה העיקרית של הנמצאים הייתה... לא, הכל היה הרבה בעיות, אבל הקישור, בעיקר חלק ההתקפי, אנחנו גם לא נדבר הרבה על ההגנה, בעיקר חלק ההתקפי. מקליסטר ודפול בקבוצות שלהם משחקים פה על אותו עמדה, רק קשרים מתקפיים יותר. פול במקור, הוא בכלל אמור לשחק מצד עצמו, כל השאר השמאלי משחק. אבל הוא משחק פה גם באתלטיק וגם קצת מבעל לדעתי, אבל גם מקליסטר שהוא משחק בברייטון, הוא משחק פה אבל התקפי. ויש לו יכולות התקפיות נהדרות, ואנחנו נראה, נדבר על זה בהמשך, נדבר על הגול הראשון של מסי. ההצטרפות של מקליסטר הייתה משמעותית. אז דיברנו על האגף הזה, דיברנו על הקישור קצת, רודריגז באמת, אין מה להגיד, כן, הוא עשה את העבודה שלו מבחינת הקשר האחורי. דה פול היה לו קצת בעיה, הוא היה צריך מהאזור הזה של האמצע כל פעם לחתוך ימינה, ואז כשהוא חותך ימינה אין לו, כבר אין לו כל כך, כי דמריה כבר פה, לפעמים מונטיאל מצטרף. ואין לו כל כך להרים את הכדור, כי הוא נוצר שם בלאגן. ואתם תסתכלו טוב במהלך המשחק, אם אתם תראו את ההיילייט או משהו, אתם תראו, הוא פותח לתוך הכדור במצב שאין לו כל כך איך להעביר כדור פנים, כמו רוחב, כדור, האופציה היחידה הכי טובה שיש לו זה למסור, לעצור, למסור אחורה או משהו. ותראו כל פעם שהוא ניסה להיכנס קצת לרוחב של הרחבה, הוא לא באמת הצליח, כי המיקום שלו זה מאוד קשה. אז כל הכדורים שלו שהוא ניסה להכניס ולהביא אותם משם לא באמת הלכו לו. האגף השמאלי היה די ריק רוב המחצית הראשונה, רק כשדמריה עבר לשם הייתה שם פעילות, חוץ מזה לא הייתה שם פעילות. אם תסתכלו על מפת חום של אקוניה, במחצית השנייה הייתה יותר חם, אתם רואים שהייתה במחצית הראשונה כמעט ולא. לעומת זאת דמריה היה לו בעיקר פה, היה לו קצת התקפות שהוא עבר לצד הזה, וזה כן משמעותי, כי ברגע שהוא עבר לצד הזה פתאום ראינו קצת טיפה יותר מהארגנטינה. אחלה. אז אם הייתי אני מסתכל על ההרכב פעם ראשונה, אני לא יודע איך הוא מתכוון לשחק, אז אני רואה את ההרכב. ככה אני רואה את ההרכב, בדיוק. אחלה. דה פול בעיקרון השמאלי, כן, הוא משחק באזור של מקליסטר, אפשר אפילו להחליף את מקליסטר רודריגז, זה לא באמת משנה, מקליסטר התקפי יותר מצטרף, מסי ומרטין אמורים לעשות רוטינות ביניהם, אבל חבל על האגף השמאלי שנצרף. סתם, סתם, כי לא היה פה
כלום, רק כשדמריה עבר לפה ראינו משהו קורה פה, חוץ מזה לא ראינו כלום, כלום באגף הזה. אז אם אני מסתכל, דבר ראשון, אוקיי, ככה זה יותר הגיוני לשחק, כי אין מה לעשות, רוב הקשרים, כל הקשרים משחקים פה על אותו אזור, כן, שתי קשרים שהם יותר התקפיים, אז צריך להגיד מקליסטר ודפול פה, אבל מקליסטר ודפול שיחקו אחורה רוב הזמן, במיוחד דפול שיחק הרבה מאחורה, יש לו נתונים מעולים של קשר אחורי, אבל הוא יותר התקפי בתכלס. עכשיו אני רוצה שאנחנו נסתכל על החילופים והשער בעצם השער שהגיע בעקבות החילופים. טוב, אז בהתחלה בדקה 57 עשו חילוף לא משמעותי. פרננדז נכנס, רודריגז יוצא. המערך נשאר אותו מערך, לא השתנה כלום. ממשיכים לצאת המשחק, כרגיל, אני שיניתי פה בכוונה, כי אלוורז התחיל טיפה לברוח לאגף השמאלי, וראינו קצת שיפור במשחק, אבל אלוורז כנראה לא באמת, לא עשה את העבודה הכי טובה, אז במהלך כל המשחק, שוב, ראינו הרבה דברים, לא הכי, לא היה הכי טעים. לאותור מרטין, אז אלוורז נכנס. טוב, אלוורז נכנס. במקום מרטין, שלא ראינו ממנו. ואז מה שקרה, אלוורז ומסי התחילו לשחק בינינו. אלוורז נכנס לחלה, יוצא החוצה, הולך טיפה, משחק טיפה על האגף הזה. פתאום מסי נכנס פנימה, אלוורז יוצא החוצה, משחק כאן מחוץ לרחבה, ופתאום אלוורז בפנים, מסי יוצא, מקליסטר מצטרף פתאום להתקפות, ואנחנו באמת נראה איך זה השפיע, כל מה ש... כל המשחק הזה בין מסי אלוורז ומקליסטר. ומריה ממשיך לעשות את מה שהוא עשה במחצית הראשונה פה, כן? וברגע שמרטין יצא ואלוורז נכנס, אנחנו נראה את ההשפעה של זה על ההתקפה. בנוסף היה עוד חילוף באותה דקה, דקה 63, שמונטיאל נכנס ומולין, שמונטיאל יצא ומולין נכנס. יש לזה טיפה השפעה, מולינה הצטרף יותר בזמן שהיה לו. הוא שיחק הרבה דקות, אבל הוא הצטרף הרבה בזמן הזה, וזה קצת השפיע כדי נתן אופציה לדימריה טיפה כל פעם לברוח עוד טיפה. עכשיו אנחנו נראה את הגול, את העמדות של השחקנים. אני אתן את הסוף, בעיקר בהתקפה, אנחנו נראה את העמדות של השחקנים של ארגנטינה ואת המקסיקנים, ותראו את זה די יפה. אז ככה, מקליסטר והצטרף לאלוורז בהתקפה, כי הכדור היה פה, באגף השמאלי. ומריה, כרגיל, כמו שהוא עושה כל המשחק, מגיע לפה, מחליף רגל, לרגל השמאלית, הרגל החלקה שלי, הוא מתחיל להתקדם, פה מולינה מצטרף אחורה, הוא מקבל, שימו לב כמה אופציות מסירה יש לי, יש לו את מולינה פה. יש לו את דפול, פה, פרננדס סגור, הוא לא יכול לקבל כדור, כי היה פה שחקן מקסיקן. מקליסטר, ההצטרפות של מקליסטר ואלוורז, גרמה באמת גם למגן, למגן שהוא גם היה צריך להצטרף פה לקו לעזור כדי שמישהו ייקח את מולינה, כי אם לא את מולינה ילך. בקיצור, מהלך גאוני, בעצם מה שקרה זה פינה את הסוכנות של מקליסטר, גרמה לכל זה שנוסי יהיה פנוי פה. אז דימריה עוצר, מחליף לרגל השני. ויש לו פה בין שתיים, לא מסי, יש לו את מסי, פה המגן שקנה, מתחיל לצאת, אבל עד שהוא יוצא, too late, מאוחר, מסי עם הכדור בא, ומסי, כמו שהוא יודע, מוצא את עצמו לבד, מחוץ לרחבה, נותן בעיטה, ומפקיע את השער הראשון של הליטים. אז ההשפעה הייתה הכניסה של אלוורז במקום מרטינס.
مش بقى مش موتيت غريب وجامد ميسي ده عمره في مربيه ده المتين بآخر ماشي أخيلو فين باين دور تمني فوت لأدفين بمعنى جامعة كذا ما كنيرش بقول ده ألفاريز نخنف نيمة ميسي يتساقط مخوط في الخبر ובמהלך המשחק היינו הרבה, ניסי גם מנסה להיכנס ממרכבי כדורים. אבל בגול השני לעומת זאת, שהגיע מהאגף הזה, מי שמסר את הכדור לאלברז, זה היה מסי. אלברז הגיע, נתן תנועה לתוך הרחבה, ומסי נתן לו את הכדור. הוא פשוט סובב כדור פנטסטי לתוך השער. ובהמשך, ומריה ומקליסטר יוצאים, או להבין שצריך לתת להם לנוח, אני חושב שזה דבר למריה רץ המון, באמת, לא הפסיק לרוץ, היה צריך להחליף אגצים, היה צריך, הוא נתן מעט מאוד, בסדר, צריך לנוח. פלאסיוס, שחקן של לברקוב, נכנס גם, במקום מקליסטר, הוא בגדול, הקישור הזה עדיין קצת מבינתי, הייתי אומר, קישור. שחקנים, ופה לא משחק ככה גם באתלטיקו מדריד, אבל אתם רואים שיש בעיה גם באתלטיקו מדריד, תכלס כרגע בקישור, אם לא בתקופה לא בקישור. ורומרו נכנס במקום דמרי. רומרו, אני לא יודע, משחק בטוטנהאם, הוא היה פצוע גם תקופה ארוכה, הוא רק חזר. הוא היה משחק שם כבלם שלישי, פחות כמגן, אני לא יודע אם פתאום עושים אותו, הוא כן היה, היה שיתוף פעולה יפה, כאילו בין מולין, אני לא יודע אם זה היה בסופו של דבר צעד נכון, כי בסופו של דבר, תראו, ברגע שאלברז ומסי התחילו לשחק את החילופי עמדות, פלאסיו התשתבש פה, אנחנו ראינו מצבים שבאמת כל ההגנה המקסיקנית הלכה פשוט לצד שמאל, הם חששו הרבה מדמריה. ראינו באמת, השמירה הייתה פה הרבה יותר חזקה. עכשיו שדמריה יצאה, ונכנס רומרו, ואלוורז ומסי כל הזמן משנים פה את התנועות באגף הזה, ובמפלסות מתפרץ אליהם, כל ההגנה המקסיקנית עברה שמאלה. ואנחנו ראינו מצבים כשרומרו מקבל כדור, מחוץ לרחבה, או בתוך הרחבה אפילו, אבל הוא בא עם רגל ימין, ואין לו בעיטה כל כך טובה, והוא לא, הוא לא שחקן, הוא לא אמר, הוא לא אמור לבעוט לשער ככה. אנחנו ראינו שבעצם פספוסים, באמת, זאת אומרת, הוא הגיע למצבים שהוא לבד, בתוך הרחבה, ואין עליו שום שחקן, הוא יכול גם לעצור את הכדור, הוא מנסה לבעוט בנגיעה, והכדור עף לו על השמיים, ראינו באמת, וחבל, כי יש את אנטיקורת, יש את קוריאה, קוריאה עושה סלמה לא הכי קוריאה, לא יודע, אמנם דיבלי זה לא בדיוק, אבל דיבלי מאוד התבגר, הוא היה שהוא תחת מורים, למה הלכתי מדיבלי? שאלה טובה, כמו שאנחנו דיברו בתמונים. אז באמת, בשער השני, וכמו שאמרתי, השער הראשון הגיע מהחילופים של נשי ואלברז פה, בהצטרפות של הקשרים האחרונים, זה היה מקליסטר, אז אם אנחנו מסתכלים על הצד הזה עכשיו, שהשער הגיע מכאן, מסי היה בצד שמאל, נתן את הכדור לאלברז, אלברז חתך פנימה, וסובב כדור נהדר. ושוב, השילוב הזה בין השתיים באמת עובד הרבה יותר טוב. משהו לחשוב להמשך ולמאמן המתינה. אם אתם שואלים אותי, גם רומרו, הוא עושה עבודה טובה, הוא מעין, יש לו קצת קישור, אבל אני לא חושב שזה היה נכון, לשים אותו כקשר עכשיו. זהו רק פה, אני לא יודע, אני מקווה שנעניתם חומר, ואני ראיתי את המשחק, כל אחד יכול לרואה ומקבל את התובנות שלו. אני ממש מקווה שארגנטינה יעלו, אני לא חושב שהם נספו או יגיעו, אני חושב שאם הם עולים,
يصرخوا لعلوت ما كانوا ماشيين وجايين. מאמין שנצפה את פולין, למרות שהם יעלו מהמקום הראשון, אבל אם הם עולים מהמקום השני, סביר להניח יפגשו את צרפת, אם צרפת יעלו מהמקום הראשון, ואז פתאום זה כבר לא יהיה, לא שמקסיקו ופולין וערב הסעודית יצא להם הכי קל, אבל אני חושב שצרפת יהיה הרבה יותר קשה, זה גם לא מפניה. אבל אני לא רואה אופציה שהם יעלו. אחלה, אז אם אהבתם, באמת, תעשו סאבסקרייב, תעשו לייק, אחלה, ונתראה בהמשך, חג יום שמח.